נו, יהודה, אתה נהנה? ברוך השם. האמת היא שאני אגיד לך משהו, אריאל ענה במקומך. תגיד, אני רציתי להגיד שקודם כל אני מאוד מתרגש שאתם פה בנדיבות. השיחת טלפון שהייתה לי איתכם הייתה בדיוק 30 שניות. בטח שנפעל. זה אריאל אמר, אתה אמרת, איתן, מאיר, אז תודה רבה. ותודה לכם שבאתם. בסניף המרכזי את ואני ישבנו וישנו רק משהו כמו פתאום עזב אותנו בסניף המרכזי בסניף המרכזי
la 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 la.